פרשת שבוע, פרשת ניצבים, יש לנו את מצוות התשובה. יש בפרק ל' מפסוק א' עד פסוק י', זה מפורש מפרשת התשובה. אחרי זה עוד ארבעה פסוקים שעליהם יש דיון על איזה מצווה הם מדברים, והרמב"ן על התורה נוקט שפשט הכתובים זה שזה הולך גם כן על מצוות התשובה. שפשט הכתובים זה שזה הולך גם כן על מצוות התשובה. כתוב כאן ככה: והיה כי יבואו עליך כל הדברים האלה, הברכה והכלה אשר נתתי לפניך, והשבותה אל לבביך בכל הגויים אשר ידיחך השם אלוקיך שמה. ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו ככל אשר אנוכי מצווך היום אתה ובניך בכל לבבך ובכל נפשך. ושב השם אלוקיך את שבותך וריחמך, ושב וקיבצך מכל העמים אשר הפיצך השם אלוקיך שמה. אם יהיה נידחך בקצה השמיים, משם יקבצך השם אלוקיך ומשם יקחך. והביאך השם אלוקיך אל הארץ אשר ירשו אבותיך וירשתה, והטיבך וירבך מאבותיך. ומעל השם אלוקיך את לבבך ואת לבב זרעך, לאהבה את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך למען חייך. ונתן השם אלוקיך את כל העלות האלה על אויביך ועל שונאיך אשר ידפוך. ואתה תשוב ושמעת בקול השם ועשית את כל מצוותיו אשר אנוכי מצווך היום. והותירך השם אלוקיך בכל מעשה ידיך בפרי בטנך ובפרי בהמתך ובפרי אדמתך לטובה, כי ישוב השם לסוס עליך לטוב כאשר סס על אבותיך. כי תשמע בקול השם אלוקיך לשמור מצוותיו וחוקותיו הכתובה בספר התורה הזה, כי תשוב אל השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך. התורה כותבת לנו כאן ג' פעמים בעשרה הפסוקים האלו של מצוות התשובה. התורה מדגישה לנו שהתשובה צריכה להיות בכל לבבך ובכל נפשך. בפסוק ב' ושבת עד השם אלוקיך וכו', בכל לבבך ובכל נפשך. בפסוק ו' ומעל השם אלוקיך את לבבך וכו', ומעל השם אלוקיך את לבבך ואת לבב זרעך, לאהבה את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך למען חייך. ובפסוק י' כי תשוב אל השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך. אם אנחנו סופרים בכמה מקומות בתורה התורה ציוותה אותנו על עבודת השם בכל לב ובכל נפש, בתשעה מקומות כולם נמצאים בחומש דברים. שתיים בפרשת ויתחנן, יש לנו בפרק ד' בפסוק כ"ט, כתוב שמה: וביקשתם משם את השם אלוקיך ומצאת כי תדרשנו בכל לבבך ובכל נפשך. ועוד, זה המקום הראשון בתורה. ועוד חמישה מקומות, בסך הכל תשעה מקומות יש לנו בחומש דברים שהתורה מצווה את זה. זה התשעה מקומות היחידים בחמישה חומשי תורה. מתוכם ג' נמצאים אצלנו כאן בפרשה. בתוך עשרה פסוקים האלו ג' פעמים אנחנו רואים שהתורה פה במיוחד במצוות התשובה הדגישה את הציווי שזה יהיה בכל לב ובכל נפש יותר מבכל מקום אחר. בכל המקומות האחרים ביחד יש עוד שישה מקומות, וכאן בפסוקים אחדים התורה חוזרת על זה ג' פעמים. למה? הטבע הטבעי של בני אדם לחשוב שגם אם אדם יכול לעבוד את השם יתברך בכל לב ובכל נפש, זה אם האדם מההתחלה עובד את השם יתברך. אבל אם האדם הלך בדרך לא טובה והוא רוצה לחזור בתשובה, אז לאדם חושבים אל השלמות כבר קשה להגיע. איך הוא יעבוד את השם בכל לב ובכל נפש? יש לו משקעים מהתקופה הקודמת, מהמצבים הקודמים, זה חייב להישאר בלב ובנפש. ולכן מדגישה לנו התורה שוב ושוב בפסוקים האלו, בעשר פסוקים האלו שנקראים פרשת התשובה ופרשת ניצבים, התורה מדגישה לנו התורה: תדע, גם אדם שנפל ועולה יכול לזכות להגיע לדרגה של בכל לב ובכל נפש. ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו ככל אשר אנוכי מצווך היום אתה ובניך בכל לבבך
ובכל נפשך. זה הפעם הראשונה שהתורה כותבת את זה. הפעם השנייה אומרת התורה, ומעל השם אלוקיך את לבבך ואת לבב זריך. מה זה הגימל פעמים? הסברנו של למה זה חוזר פה כל כך הרבה פעמים, אבל איך הסדר של הדברים? זה לא סתם חזרות. אומרת התורה בפעם השנייה, ומעל השם אלוקיך את לבבך ואת לבב זריך. בפעם הראשונה התורה מצווה את זה עלינו, ושבת עד השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך. בפעם השנייה התורה אומרת שהשם יתברך יעשה לנו את זה. ומעל השם אלוקיך את לבבך ואת לבב זריך לאהבה את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך למען חייך. מה הכוונה? אומר רבנו יונה בספר שערי תשובה בדף הראשון, אומר כוונת הפסוק הזה לומר, גם אם אדם כל כך יתדרדר בדרך לא טובה, עד שבאמת בדרך הטבע כבר אין אפשרות שהוא יצליח לחזור בתשובה, או אדם שחוזר בתשובה אבל יש דרגות גבוהות שבדרך הטבע כבר אין לו סיכוי להגיע אליהם, אומר רבנו יונה בשערי תשובה, הקדוש ברוך הוא עוזר לשווים לחזור בתשובה כפי אשר אין יד טבעה משגת. עזרה למעלה מדרך הטבע הקדוש ברוך הוא נותן לאדם כשבא לחזור בתשובה. אנחנו צריכים לדעת, יש סייעתא דשמיא לאדם לחזור בתשובה. קודם התורה מצווה את הבן אדם, ושבת עד השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך. כשהאדם מצידו עושה את ההשתדלות, אז ומעל השם אלוקיך את לבבך ואת לבב זריך לאהבה את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך למען חייך. מה שאתה משתדל, מה שאתה לא מצליח, השם יתברך יעשה שאתה תצליח, גם אם בדרך הטבע אין לזה סיכוי. ואחרי זה אומרת התורה בסוף, כי ישוב השם לסוס עליך לטוב כאשר סס על אבותיך, כי תשוב אל השם לא קרב רוב וחרון למשך. אחרי שכבר עשית את זה, התורה מספרת מה תזכה על ידי שעשית את זה. אז אנחנו צריכים לראות בימים האלו, אנחנו נמצאים בימים האחרונים של השנה, חודש אלול, חודש התשובה, לראות איך לשוב אל השם בכל לב ובכל נפש. זה נכון בכל שעות היום, בכל שעות היממה, בפרט בשעות שלה, שבן אדם אומר את הסליחות, להגיד את הסליחות מעומק הלב, מעומק הנפש, לשפוך את הלב, לשפוך את הנפש להשם יתברך. בין בבקשת סליחה על העבר, על כל מה שנכשלנו מתוך צער, על כל הדברים שנכשלנו, ובין בבקשה לעתיד שנזכה באמת לתקן את דרכנו, ומתוך החלטה לתקן את דרכנו. זה התפקיד שלנו בימים האלו, לראות איך כמה שיותר לחזור אל השם בכל לב ובכל נפש, מהעומק הכי עמוק של הלב, מהעומק הכי עמוק של הנפש, בכל חלקי הסי וסעיפי הלב, בכל חלקי וסעיפי הנפש, להיות דבוקים ומחוברים להשם יתברך. ממשיכה התורה אחרי 10 פסוקים האלה בפרשת ניצבים, פרק למד, קראנו קודם מפסוק א' עד פסוק י', עכשיו נקרא בלי נדר את הפסוקים הבאים, מפסוק י' א' עד פסוק י' ד'. אומרת לנו התורה, כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום לא נפלאתי ממך ולא רחוקה היא. לא בשמיים מלמור מי יעלה לנו השמיים אבי ככה לנו וישמיענו אותה ונעשנה, ולא מעבר לים מלמור מי יעבור לנו אל עבר הים ויככה לנו וישמיענו אותה ונעשנה, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. על איזה מצווה התורה אומרת לנו את זה? כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום, איזה מצווה? אומר הרמב"ן בפירושו לתורה, כיוון שזה סמוך ל10 פסוקים הקודמים שמדברים על מצוות התשובה, גם הפסוקים האלו ממצוות התשובה. ועל זה אומרת לנו התורה, כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום לא נפלאת היא ממך ולא רחוקה היא. לא בשמיים מלמור מי יעלה לנו השמיים אבי ייקחה לנו וישמיענו אותה ונעשנה, ולא מעבר לים מלמור מי יעבור לנו אל עבר הים ויקחה לנו וישמיענו אותה ונעשנה, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. זה פעם ראשונה בתורה שהתורה אומרת שיש פה מקום לבני אדם לטעום, זה קשה לנו, זה מעבר לכוחותינו, זה בשמיים, אתה מבקש לנו לעלות לשמיים, זה מעבר לים, אתה מבקש לנו לעבור את הים. אבל אומרת לנו התורה, אתם טועים שאתם חושבים כך. לא,
אבל היה מקום לחשוב כך. לכן התורה צריכה להדגיש לנו, ובאיזה מצווה התורה אומרת לנו את זה? במצוות התשובה. למה דווקא במצוות התשובה? כי כל מצווה שאתה בא לצוות את הבן אדם מצד, אם אתה מצווה אותו את זה מההתחלה, הוא אומר זה בסדר, איך שאתה מחנך את הבן אדם מההתחלה הוא יכול להחזיק מעמד. אבל אם אדם שנים הלך בדרך לא טובה, אתה בא ואומר לו תשנה, בא בן אדם אומר לך אתה לא יודע כמה קשה לשנות, אתה לא יודע כמה קשה להתקדם, התרגלתי כבר, אני לא יכול לשנות מהדרך שהלכתי בכל השנים. אומרת התורה, אתה חושב שזה קשה לך, לא נפלאתי ממך ולא רחוקה היא, זה לא בשמיים וזה לא מעבר לים, זה ביכולתך. איך ביכולתך? אומרת לנו התורה, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. יש כאן שאלה, יש לנו דיבורים, מחשבות ומעשים. היותר חיצוני זה מעשים, אחרי זה יותר פנימי דיבור, עוד יותר פנימי מחשבה. התורה פה מתחילה בפה, עוברת יותר פנימה אל הלב, ושוב יותר החוצה אל המעשים. כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. יש כאן סוד גדול שהתורה מלמדת אותנו בדבר הזה. האדם טוען קשה לו לשנות את עצמו, הוא כבר התרגל לדרך אחרת, קשה לעשות מהפכה בחיים, קשה לעשות שינוי בחיים. אומרת התורה, למה זה ככה? כי על ידי הדברים הרעים שבן אדם מתנהג בהם, נהיה אחיזה לסתרה רחמנא ליצלן, וקשה להיפרד. אומרת לנו כאן התורה עצה, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. גם אם הסתרה רחמנא ליצלן השתלט על הבן אדם, גם אם הסתרה לא נותן לבן אדם להתקדם, יש דבר שאותו תמיד הדבר השם יתברך נתן לבן אדם את הכוח לעשות אותו. מה זה? בפיך. אתה יכול ללמוד תורה, תקרא בפה את מה שכתוב בתורה, אם בחומש, אם במשנה, אם בגמרא, אם בהלכה, באיזה חלק שאתה נמשך לתורה תקרא מה שכתוב שמה, או תפילה בפיך תתפלל להשם יתברך, אם זה תפילות מהלב שלך, אם זה בכל תפילות התפילות של חכמים, תקנו לנו מה שאתה רוצה, תתפלל, זה בשליטתך. כמה שהסתרה אחרא השתלט אל בן אדם, עדיין מהשמיים משאירים לבן אדם את הכוח לדבר דברים של תורה ותפילה. וממשיכה התורה ואומרת, כשאתה מדבר בידך להמשיך גם ובלבבך, תתרכז במה שאתה מדבר. כשאתה מדבר עם השם יתברך, שתעשה זה עם כוונת הלב, מעומק הלב. כשאתה לומד את התורה תתרכז בתורה. כשאתה משתלט על שני הדברים האלו, על הפה ועל הלב, אומרת לך התורה לעשותו, אתה כבר גם על המעשים תשתלט. כי על ידי הדיבור בקדושה לנשמה, על ידי הדיבור של דברי תורה ודברי תפילה בקדושה לנשמה, ועל ידי הקדושה הזאת אתה יכול לרכז גם את המחשבה לתורה ולתפילה, ועל ידי שתי הקדושות האלו של הדיבור ושל המחשבה אתה יכול כבר גם להשתלט על כל המעשים. אז אפילו אם אדם יתרדר למדרגה כזו רחוקה, שזה במצב שהבן אדם נראה לו זה בשמיים לחזור בתשובה, זה מעבר לים, אומרת התורה לא, גם אם בדרך הטבע זה נראה לך כך, אבל כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. תלמד תורה, תתפלל להשם, תרכז את המחשבות, יבוא על ידי זה אליך השראת שכינה, ועל ידי השראת השכינה אתה תוכל להגיע למדרגה גבוהה מאוד. יש לנו בפרשה, קודם בפסוקים שקראנו בתשובה, כתוב ושב השם אלוקיך את שבותך וריחמך, ושב וקיבצך מכל העמים אשר הפיצך השם אלוקיך שמה. אומר רש"י, היה לו לכתוב והשיב את שבותך. זאת אומרת, מה זה שכתוב ושב השם אלוקיך את שבותך? משמע כאילו הוא עצמו חוזר, הוא משיב, הוא מחזיר אותך. אומר רש"י, ושב השם אלוקיך את שבותך, היה לו לכתוב והשיב את שבותך. רבותינו למדו מכאן כביכול שהשכינה שרויה עם ישראל בצרת גלותם, וכשנגאלין הכתיב גאולה לעצמו.
כשהקדוש ברוך הוא שלח את עם ישראל בגלות, אומרת הגמרא במסכת מגילה דף כ"ט עמוד א', כל מקום שגלו ישראל שכינה עמהם, מה הפירוש? אומר אמר שב חידושי אגדות כמדומן שם על המקום, השם יתברך נמצא בשווה בכל המקומות בעולם, הוא ממלא את כל העולמות וסובב את כל העולמות, אבל השראת שכינה, התגלות הקשר בין השם יתברך לבין עם ישראל, זה השראת שכינה. כשהגלו כל מקום שישראל גלו, אז השכינה גולה עמהם. אומרת הגמרא שם במגילה בדף כ"ט עמוד א' על הזמן שלהם, של חכמי הגמרא, איפה השכינה נמצאת בבבל. אומרת הגמרא שמות של שתי בתי כנסיות, בית הכנסת אחד בעיר הוצל, יש מקום בבבל היה מקום שנקרא הוצל, אז שם היה בבית כנסת השראת שכינה, והמקום השני בבית הכנסת בנהרדה, בית הכנסת גם מקום נהרדה העיר, היה שם בית הכנסת שנקרא שף ויתיב, אז במקום הזה בשתי הבתי כנסיות האלו היה עיקר השראת שכינה בבבל בזמן חכמי הגמרא. ואומרת הגמרא ולא תימך ואחה, לא תאמר שגם כאן וגם כאן בשתי הבתי הכנסיות, אלא זימנינה אחה וזימנינה אחה, פעמים השכינה הייתה בבית כנסת ההוא ופעמים בשני, זה היה עובר, הולך וחוזר בשתי בתי כנסיות האלו ממקום למקום. אומרת הגמרא אמר אביי שפעמים אם הוא עובר במקום שרחוק פרסה זה כמה קילומטרים מהבית הכנסת של שף ויתיב שבנהרדה, אז הוא הולך לשם להתפלל בשביל השראת השכינה שיש שם. מה אנחנו רואים? אביי האמורה שכל התורה כולה ידע, היה מלאך אלוקים, בכל מקום אם היה לו דרך להביא עוד השראת שכינה על ידי שהוא הלך לבית כנסת שף ויתיב ונהרדה, הוא הלך במרחק פרסה משם כדי להתפלל שם. אנחנו אין לנו ידיעה על בית כנסת שף ויתיב, אבל אנחנו צריכים לדעת בידינו כל אחד מה שאנחנו יכולים לעשות בשביל להביא שכינה אלינו, את השראת השכינה, זה על ידי עוד תורה ועוד תפילה ועוד זהירות במצוות ועוד זהירות מעבירות ועוד בכותבה שמתברך. כמה אנחנו צריכים לתרוח להביא בכל כוחנו את השראת השכינה אלינו. אם האמורה אביי היה לא התעצל מללכת מרחק של קילומטרים בשביל מקום שיש בית הכנסת שיש בו יותר השראת שכינה, בית הכנסת שב יתיב בנהרדה, אנחנו להביא את השכינה אלינו על ידי לימוד התורה, על ידי תפילה בשפיכת הלב, אדם עומד ומתפלל, ההבדל בהשראת שכינה בין אם התפילה היא מעומק הלב או תפילה מהשפה ולחוץ, זה הבדל של שמיים וארץ. אדם לומד תורה, כתוב יום שחרב בית המקדש, אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו אלא דלת אמות של הלכה. מה הכוונה? כתוב בפסוק בפרשת תרומה, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. זאת אומרת, אומרת לנו התורה שעל ידי הבנייה של בית המקדש יהיה השראת שכינה. אומרים המפרשים, למה כתוב עשו מקדש שכנתי בתוכם? היה צריך להיות כתוב שכנתי בתוכו. אומרים המפרשים, זה בא לומר לנו שעל ידי הבניין של בית המקדש שבני ישראל בונים, לא רק בבית המקדש יש שכינה, אלא דרך זה באה השראת שכינה לתוך תוכו של כל יהודי ויהודי, ועשו למקדש ושכנתי בתוכם. ועל זה אומרת הגמרא שבזמן שאין לנו בית המקדש, אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו אלא דלת אמות של הלכה. יש, כשאדם יושב ועוסק בתורה, אז יש עליו השראת שכינה, אבל כמה השראת שכינה באה בשעה שאדם עוסק בתורה? זה תלוי כמה האדם עם כל הלב וכל הנפש עוסק בתורה. כמו שאמרנו בתשע מקומות בתורה, התורה מצווה אותנו שעבודת השם ברך תהיה עבודה בכל לב ובכל נפש. אז אנחנו צריכים לראות איך באמת להידבק בהשם יתברך בכל הכוח, להתאמץ בכל הכוח, זה נכון תמיד, אבל בפרט עכשיו חודש אלול בימים האחרונים שממה של השנה, לראות איך לנצל את כל כוחנו ואת כל יכולתנו כמה שיותר להתקרב להשם יתברך, לנצל בלי נדר כל רגע וכל שעה שאפשר ללימוד התורה, לנצל את כל הכוח לתפילה, כמה שאפשר לשפוך את הלב בתפילה, להיות דבוקים ומחוברים בהשם יתברך בכל לב ובכל נפש. יש בפרשת וילך
בפרק למד א' פסוק י' זין, כתוב: ומצאו רעות רבות וצרות, ואמר ביום ההוא אלו על כן אלוקי בקרבי, מצאוני הרעות האלה. זה הפסוק כאן בפרשת וילך, פרק למד א' פסוק י' זין. לאידך גיסא, כתוב בפרשת כי תצא, בפרק כ' ג' פסוק ט' ו', כי השם אלוקיך מתהלך בקרב מחניך להצילך ולתת אויביך לפניך, והיה מחניך הקדוש ולא יראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. שני הפסוקים האלו משלימים זה את זה. בפרשת וילך התורה אומרת לנו מה הדבר שהוא שורש כל הצרות כולם. ואמר ביום ההוא על כי הלא על כי אין אלוקי בקרבי, מצאוני הרעות האלה. אין מספיק השראת שכינה בעם ישראל, זה השורש של כל הצרות. ולצד שני בפרשת כי תצא בפרק כפגים פסוק תבב, כי השם אלוקיך מתהלך בקרב מחניך להצילך ולתת אויביך לפניך, והמחניך הקדוש לא יראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. הכל תלוי כמה השם בתוכנו, כמה השראת שכינה יש בתוכנו. בפרשת שלח, בחטא של המעפילים, כתוב שמה כשאל תעלו כי אין השם בקרבכם ולא תנגפו לפני אויביכם. הכל תלוי עם השם בקרבם. כשהם הלכו להילחם אחרי חטא המרגלים, השם לא היה בקרבם, אז באמת הם הפסידו במלחמה, כמו שכתוב שם בהמשך הפרשה. ולמה? כי המלכי והגנים שם ומפלתם בחרב, כי על כן שבתם מאחרי השם ולא יהיה השם עמכם. כשהם שבו מאחרי השם, אז לא היה השם עמהם. ולאידך גיסא, כשהקדוש ברוך הוא רצה בחטא המרגלים לגזור עליהם גזרה נוראה, אז מה משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא? ואמרו אל יושב הארץ הזאת, שמעו כי אתה השם בקרב העם הזה, אשר עין בעין נראה אתה השם, ועננך עומד עליהם, ובעמוד ענן אתה הולך לפניהם יומם, ועמוד אש לילה. כשמשה עורר את הבחינה הזאת, אשר עין כי אתה השם בקרב העם הזה, אשר עין בעין נראה אתה השם, ועננך עומד עליהם, ובעמוד ענן אתה הולך לפניהם יומם ועמוד אש לילה. זה השורש של הכל, זה השורש של הכוח של עם ישראל. כי אתה השם בקרב העם הזה, אשר עין בעין נראה אתה השם וכו'. אנחנו צריכים לשנן את זה לעצמנו תמיד. יש השראת שכינה בתוכנו, אבל אנחנו צריכים להתחבר להשראת שכינה הזאת שבתוכנו. אומר הגר"א, בביאור הגר"א לספר יצירה בפרק ראשון, מאיפה באה המשיכה הנוראה שיש לעם ישראל, להשם יתברך, שאנחנו רואים דורות על גבי דורות, אלפי שנים, איך עם ישראל דבוקים ומחוברים להשם יתברך. מאיפה זה בא? אומר הגר"א, בתוכו של כל יהודי ויהודי יש השראת שכינה, אור אלוקי קדוש מאוד שנכנס לתוך הנשמה של היהודי, וההשראת שכינה הזאת מחוברת בחיבור נוראי להשם יתברך, והיא גוררת אחריה את הנשמה. וזה מה שאמרנו קודם בהתחלה על מה שכתוב בפרשת ניצבים, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. בכלל כוונת הפסוק, כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום לא נפלאתי ממך ולא רחוקה היא, לא בשמיים מלמור מי יעלה לנו השמיים ויקחה לנו משמן אותה ונעשנה ולא מעבר לים מלמור וכו'. הכוונה, הציווי של השם נמצא בתוכנו, כי ההשראת שכינה שזה האור האלוקי נמצא בתוכנו. אנחנו רק צריכים לעורר את זה. איך אנחנו מעוררים את זה? כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. כשיהודי מדבר דברי תורה, שותף בדיבור שלו. כשיהודי מדבר בדברי תפילה, שותף בדיבור שלו. גם האור האלוקי הזה השראת שכינה, והאדם על ידי הדיבורים מעורר את השכינה שבתוכו.
האדם על ידי הדיבור בכוונת הלב, כמה שאדם יותר מכוון בתפילה, יותר מתרכז בלימוד, אז ההשראת שכינה שבתוכו משתתפת בעוצמה יותר גדולה ומשתלטת על כל חלקי הנשמה, ואז הוא מקבל את הכוח הגדול לשנות את המעשים. זה כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לסתו. מי זה קרוב אליך? קרוב אליך המצווה, הציווי, האור האלוקי של הציווי, האור האלוקי של השראת השכינה, הוא עצמו קרוב אליך הדבר, ולא רק קרוב, קרוב מאוד אליך בתוכך, השראת שכינה שיש בתוכנו, רק אנחנו צריכים לעורר את זה, וברגע שאנחנו מעוררים את זה, הנשמה נמשכת אחרי השכינה להשם יתברך. במשיכה נוראה שאי אפשר לתאר אותה. אז אנחנו צריכים לראות בכל חלקי היממה, כל רגע ורגע שיש לנו אפשרות איך לעורר את עצמנו, להחיות בתוכנו את ההערה האלוקית הזאת על ידי תורה ותפילה. כמה שיותר לנצל את הזמן לתורה, כמה שיותר לנצל את הכוחות לתורה. זה שכתוב בפרשת ויתחנן, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם חיים כולכם היום. על ידי הדבקות בהשם יתברך אדם מקבל את החיות. יש בפרשת בלק, בברכות שברך בעל כוחו בלעם את עם ישראל, אז כתוב שם כמה פעמים בתורה את המילה כו. בפרק כ"ג פסוק ד' פסוק א' פעם ראשונה בברכות הראשונות, וישם השם דבר בפי בלעם ויאמר שוב אל בלק וכה תדבר. אחרי זה בלעם אמר לבלק, כשפעם שנייה ניסה לקלל ממקום אחר, ראה שזה לא הולך, שהשם יתברך נתן ברכות ולא כללות, אז כתוב בפרק כ"ג פסוק ט"ו, הראשון היה בפסוק ה' בדברי השם אל בלעם, עכשיו בדברי בלעם אל בלק, ויאמר אל בלק התייצב כל עולתך ואנוכי קרא כה. פעמיים אומר פה בלעם לבלק את המילה כה. אחרי זה כשהשם יתברך הגיע אל בלעם, אז כתוב בפסוק ט"ז, ויקר השם לבלעם בעצם דבר בפי ויאמר שוב אל בלק וכה תדבר. ארבעה פעמים כתוב לנו פה את המילה כו. אומר הזוהר, אומר הזוהר, מה זה ריבוי הפעמים שכתוב פה כו? אומר הזוהר, הרי אנחנו יודעים שמהברכות שבלעם ברך את עם ישראל, עם ישראל קיבל הרבה שפע, וכי אנחנו מקבלים את השפע דרך בלעם הרשע. אומר הזוהר, בלעם לא ברך בכוח של עצמו, לא פיו דיבר, השכינה דיברה מתוך פיו. כה זה אחד מהכינויים בזוהר אל השכינה, אל האור האלוקי. האור האלוקי דיבר בעל כורחו מתוכו. סיפר על הרשע רב שלום שר רבי זצל, שכשעלה לארץ ישראל, ככה בן איש חי בספר בנייהו במסכת פסחים מספר שהוא עבר בדרכו דרך בגדד, וכשהוא הגיע לארץ וכשהוא הגיע לשם היה שם המקום שהיו יושבים ולומדים יחד זוהר, אז הוא קרא איתם את הזוהר ואחזו שם בזוהר בפרשת בלק, זה כמדומני בדף ריש ג' אם אני לא טועה, וקראו את הזוהר הזה, וכל פעם כשהיה כתוב שם בזוהר את המילה כו, הרשע שהיה צועק את זה בקול גדול. אז שאלו אותו, למה אתה צועק? הוא אמר להם, הכו הזה בוער בתוך ליבי. מה הכוונה של הדברים? הוא הרגיש את הבחינה של שכינה מדברת מתוך גרונו. היה אצל רבנו הרשש בעוצמה חזקה מאוד מאוד את הבחינה של שכינה מדברת מתוך גרונו. כמובן שמי יכול להגיע לדרגה של הרשש, אבל כל אחד כפום שורה דילי,
כמו שהבאנו קודם מהגרה, בכל ישראל יש השראת שכינה בתוכנו, וכל אחד בידו לעורר את הבחינה הזאת על ידי תורה ותפילה ועל ידי כל דבר שאדם עושה בעבודת השם, כי הוא מצוות, זהירות מעברות, אבל יש כוח מיוחד בתורה ובתפילה, ובפרט כמה שאדם יותר משתדל להתרכז בלימוד ולשפוך את הנפש שלו בתפילה, זה כקרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. אז יש שני כללים חשובים מאוד שבמצוות התשובה שראינו היום. הכלל הראשון, גם דבר שאדם בדרך הטבע לא יכול לחזור עליו בתשובה, אומר רבנו יונה בשער התשובה, אם אתה תשתדל אז הקדוש ברוך הוא יעזור לך למעלה מדרך הטבע להצליח לחזור בתשובה. זה דבר ראשון. ודבר שני, גם אם יש דבר שאדם נראה לו שהוא לא יכול לחזור בתשובה, יש עצה על ידי כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. תדבר דיבורים של תורה, דיבורים של תפילה, ותשתדל זה גם בלבבך, תתרכז במה שאתה לומד, תשפוך את הנפש בלב שלך בתפילה, ואז יביא לך את הכוח להפוך גם את המעשים. על שני כללים, דבר ראשון על מה שאדם נראה לו שהוא לא יכול, אם הוא משתדל מהשמיים יעזרו, ודבר שני עצה על ידי העניין של הפה והלב, שאז על ידי זה אדם יכול לעשות מהפכה בכל העניינים כולם. ועוד דבר שהדגשנו, על מה שהתורה מצווה אותנו בהרבה מקומות, שעבודת השם תהיה בכל לב ובכל נפש, במצוות התשובה הזה במיוחד להשתדל למצות את הלב ואת הנפש, ותמיד לשים לעיקר מול עינינו לראות, ועוד פרט לשים מול עינינו לראות כמה שיהיה יותר השראת שכינה בתוכנו, כמה שיותר להרגיש מחוברים להשם יתברך. השם יעזור שנזכה כולנו כמה שיותר להתקרב להשם ברך, כמה שיותר לעסוק, כמה שיותר לעסוק בתורה. השם יעזור שנזכה כולנו לבניין את המקדש ברבי אמנו אמן, ולביאת משיח צדקנו ברבי אמנו אמן.